דיברנו על איך מוצאים משוואת ישר לפי שיפוע ונקודה. עכשיו אנחנו רוצים לדבר על איך מוצאים משוואת ישר כשנתונות שתי נקודות. נתחיל שוב מדוגמה. תמיד <תאמין> טוב. להתחיל מדוגמה. אז הנה, דוגמה. בואו נמצא את משוואת הישר שעובר דרך שתי הנקודות, מינוס 2 מינוס 1 ומינוס 3 פסיק. אפס. שתי נקודות נתונות, דרך שתי נקודות עובר קו ישר יחיד, יש אפילו שיר כזה, אנחנו רוצים למצוא את המשוואה שלו. אז קודם נמצא את השיפוע. למצוא שיפוע דרך שתי נקודות, זה משהו שאנחנו כבר יודעים, אז ננצל את זה. מה זה השיפוע? קוראים לו A, הפרש ה-Y'ים חלקי הפרש ה-X'ים. את זה עשינו כבר כמה פעמים. אז y2 פחות y1 זה מינוס 1 מינוס 0, חלקי x2 פחות x1 מינוס 2 מינוס מינוס 3. להיות תמיד זהירים עם המינוסים האלה, כשהרכיבים הם מינוסים, זה תמיד תמיד מקום פוטנציאלי לטעויות. חשבונות פשוטים, מינוס 1 פחות 0 זה מינוס 1, מינוס 2 פלוס 3 זה פלוס 1, כלומר, השיפוע הוא מינוס אחד. עכשיו, תראו מה קרה פה. מצאנו את השיפוע, אז אנחנו יודעים את A, ואנחנו יודעים נקודה על הישר, אפילו יודעים שתיים. אז בעצם, כדי למצוא את משוואת הישר, אנחנו בבעיה מהסרטון הקודם, למצוא משוואת ישר בעזרת שיפוע ונקודה. וזאת בעיה פתורה, אנחנו כבר יודעים לפתור אותה. אז זה מה שנעשה. נמצא את משוואת הישר בעזרת השיפוע ואחת הנקודות. איזה נקודה? איזה שבא לכם. כל אחת תעבוד. אז למשל, ניקח את הנקודה מינוס שלוש פסיק אפס, כל נקודה xy על הישר, נקודה גנרית, נקודה כללית, תקיים שה-a, כלומר מינוס אחד, שווה להפרש ה-y עם חלקי הפרש האיקסים בין xy הכללית שבחרנו. לבין מינוס שלוש פסיק אפס, אחת הנקודות הנתונות. מכאן העברות אגפים וקצת האלגברה מקבלים את משוואת הישר. האמת שהפעם זה בשורה אחת, כמעט לא צריך לעבוד, y שווה מינוס אחד כפול x ועוד שלוש, כלומר y שווה מינוס x מינוס שלוש. זאת משוואת הישר שחיפשנו. אז התהליך הוא בעצם שלב א', לפי שתי הנקודות אני מוצא את השיפוע, שלב ב' עושה מה שידעתי לעשות כבר קודם, לפי השיפוע שמצאתי, ואחת הנקודות אני מוצא את המשוואה. מה לגבי שרטוט? איך אני מסרטט ישר בהינתן שתי נקודות? בעצם אני לא צריך לעשות כלום. כדי לסרטט, אני מסרטט את שתי הנקודות שכבר ידעתי, זה היה הדאטה, מינוס שלוש אפס ומינוס שתיים מינוס אחד, סרגל, קו. הנה הישר. אם רוצים, אפשר למצוא עוד נקודות עליו, כמו למשל נקודת החיתוך עם הציר, כש-X שווה 0, Y הוא מינוס 3, אז גם הנקודה 0 פסיק מינוס 3 היא נקודה על הישר, אבל זה מיותר, זה לא הכרחי בשביל השרטוט, זה אולי עוזר להציג שרטוט יותר משכנע, או יפה, או לא יודע מה. אוקיי, באופן כללי, כל מה שעשינו עכשיו היה דוגמה. מה קורה באופן כללי? אם נתונות לי שתי נקודות ואני רוצה למצוא את משוואת הישר שעובר דרך שתי הנקודות, אני עושה שני שלבים. שלב ראשון, מוצא את השיפוע. A זה הפרש ה-Y חלקי הפרש ה x בין שתי הנקודות הנתונות. שלב שני, בעזרת השיפוע ואחת הנקודות, אני פשוט מוצא את משוואת הישר. עיין ערך הסרטון הקודם. אז עכשיו אנחנו יודעים למצוא משוואת ישר גם על פי שיפוע ונקודה, וגם למצוא משוואת ישר לפי שתי נקודות נתונות. זה מסכם את הדיון הראשוני שלנו במשוואות ישר. אנחנו נדבר על משוואות ישר, על ישרים, על פונקציות לינאריות, הרבה בהמשך.